חודש טוב ומבורך. נשאלתי על ידי אחד מבאי השיעורים, מה הדין אם אדם אוכל סעודה שלישית בשבת, והסעודה נמשכה לאחרי השקיעה וממשיך לאכול. לא אחת זה יכול לקרות במצב שעושים התוועדות בעלות המנחה וממשיכים אחר כך לתוך הלילה, ואז עושים ברכת המזון והבדלה, ולאנשים אין כוח אחר כך ללכת ולעשות סעודה רביעית, סעודת מלע ומלכה. האם יצאו ידי חובה בזה שאכלו אחרי השקיעה, אכלו יותר מכזית פת? האם זה נחשב גם כן כסעודה רביעית, כסעודת מלע ומלכה? אז צריך לדעת שאת המקרה הזה כבר מובא בספר שנקרא אליה רבה על הלבוש. שם הוא כותב שהאדם שהמשיך סעודתו את הסעודה השלישית לאחר השקיעה, יצא ידי חובת סעודה רביעית ולא צריך לאכול שוב פעם סעודת מלע ומלכה, וכך מביא הבאר היטב בסימן שין באורח חיים, וכן מביא הערוך השולחן ועוד כמה וכמה פוסקים. אך לעניות דעתי, וכן ראיתי שכותבים כמה וכמה אחרונים ובראשם התהילה לדוד, אומרים אין כזה דבר לעשות סעודה ללוות את המלך. הרי כל מטרתה של סעודת מלע ומלכה זה ללוות את המלך וללוות את המלכה ביציאתה. אז כיצד אדם יוצא ידי חובה בסעודה שלישית, יוצא ידי חובת סעודה רביעית בסעודה שלישית, כאשר בברכת המזון שהוא יגיד על הסעודה הזאת, הוא יגיד רצה והחליצנו ביום השבת קודש הזה. הרי איך אתה יכול ללוות את המלך בעודך ביום השבת? ודאי שצריך לעשות הבדלה, להתפלל ערבית, ואז ללכת ולעשות סעודת מלע ומלכה. נכון שבאמת הפוסקים כותבים שצריך להצמיד את סעודת מלע ומלכה לשבת כמה שיותר, אבל אי אפשר להגיד שאתה נמצא בתוך שבת, אתה יוצא ידי חובת סעודה רביעית. יש אחד מהגאונים האחרונים שכתבו שהיות בסעודה רביעית היא רשות, לכן יצא ידי חובה. אך גם הטעם הזה קשה, מה קשור רשות, מה קשור חובה? הרי כל עניינה זה ללוות את המלכה, ואתה לא יכול ללוות בעודך בשבת. לכן לעניות דעתי אדם שהאריך את סעודה השלישית שלו למוצא שבת, לא יוותר לעצמו, אל יעשה קולות, ייטול ידיים לסעודת מלע ומלכה, במיוחד על פי דברי הארי, כפי שהכף החיים מביא, יש עניין לעשות סעודה נפרדת למלע ומלכה, ויעדר בזה, ובזכות זה נזכה בעזרת השם לסעודת דוד מלכה משיחה, לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ואמן. יהיו הדברים לזכות בני היקר שלום דובר, שהיום זה יום הולדתו, יזכה להיות חסיד, ירא שמיים ולמדן, אמן ואמן.